חידוש נוסף בפרשה, פרשת שמיני יש לנו. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. מה היה מיוחד ביום השמיני הזה? רבותינו עומדים, מה היה מיוחד ביום השמיני? היה יום שמיני למילואים. מה זה יום שמיני למילואים? זה היה ראש חודש ניסן, יום הקמת המשכן. יום שהוקם המשכן, אומר רש"י, בו ביום נטל, היום הזה נטל 10 עטרות, היום הזה. למה? ביום הזה היה ראשון למעשה בראשית לדעה אחת, היה ראשון לחודשים, ראשון הוא לחודשי השנה, היה ראשון לנשיאים, ראשון לכהונה, ראשון לעבודה, לירידת האש, לאכילת קודשים, לאיסור הבמות, להשראת שכינה בישראל ולברך את עם ישראל. ולברך את עם ישראל. אומר הכלי יקר, מה היה מיוחד ביום השמיני הזה? שמעו סוד, טל, סוד, סוד השם ירעב. אומר, איזה סוד גדול יש בפרשה שלנו. אומר הכלי יקר, היום השמיני זה יום שיש לו קדושה יתרה. יום שיש לו קדושה יתרה, כי כל מספר שבע הוא, אומר הכלי יקר, חול. למה? הוא כנגד שבעת ימי בראשית. כנגד שבעת כוכבי הלכת. מספר 8, משה, הוא קודש. איך אני יודע את זה? אומר המדרש. כל קילוסו של משה רבנו היה במילה אז. מה זה אז? הכלי יקר אומר, אז זה אחד רוכב על שבע. אחד זה אחד אלוקנו, יחיד ומיוחד, רוכב על שבע, שולט על כל הבריאה הזאת, על שבע, על שבע כוכבי הלכת. על כל המזלות הקדוש ברוך הוא שולט. עכשיו, היום אנחנו הולכים ללמוד את הסוד של המילה אז. אומר המדרש, כל קילוסו של משה רבנו היה במילה אז. מה זאת אומרת במילה אז? תראו. אומר, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ברגע שבלה אותו, בלה אותו הנחש, אז מה כתוב? ואירף ממנו, אז אמרה, תמשיכו, חתן דמים למולות, נכון? יופי, זה אז אחד. אחרי זה כתוב שמשה רבנו מתלונן לקדוש ברוך הוא, מה אומר? ומאז באתי לפרעה לדבר בשמך, הראה לעם הזה. ומאז. וההמשך, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. נכון? ובסוף כתוב, אז יבדיל משה שלוש שרים. מי שזוכר עוד מיני שכתוב אז, יגיד לי, אנחנו נראה את זה בהמשך. כן, אה? אומרים חז"ל, אז תתענג על השם, יפה, למה אז? עוד רגע תתענג את הסוד הזה. אז יבקע כשחר אורך, יש עוד הרבה מילים שיש. אז תראי ונערת, עוד מעט נראה כמה מילים שיש בהם את המילה אז. כמו שהיום אתה הולך לצאת עם סוד, שמעת פעם שיעור על המילה אז? תקשיב, טוב. הגמרא אומרת מסכת ערכין, אומרת הגמרא, אייל, תראה מה זה, כינור של ימות המשיח. אתה רוצה לדעת מה היה כינור של ימות המשיח? בוא תקשיב לשיעור. כינור של בית המקדש היה שבעה נימים. אבל שנאמר סובה שמחות את פניך, שוב אל תקרא סובה אלא שבע. אבל כינור של ימות המשיח זה שמונה נימים, זה התו השמיני, אומרים שלא התגלה שזה עתיד ימות המשיח. וכינור של ימות העולם, ולכן נאמר למנצח על השמינית, מזמור לדוד, מה זה על השמינית? אומר לך זה הכינור עם שמונה נימים שיהיה לימות המשיח. ולעתיד לבוא לעולם הבא 10 נימים שנאמר עלי עשור, 10, ועלי נבל, עלי גן בחינור. הודו להשם בחינור בנבל עשור זמר, הוא לא שיר, הוא לא שיר חדש. מה ההבדל בין שיר לשירה? שירה זה נקבה, נקבה יולדת, נכון? אבל שיר זה זכר, זכר לא יולד. זאת אומרת שלעתיד לבוא יהיה שיר, שיר חדש, וזהו, זה הגאולה השלמה, שיר חדש. כבר לא יצטרך להוליד עוד איזה שירות, למה? זה יהיה השיר הסופי. אז ישיר משה לכן נאמר. אז ישיר, ראשון שיר. זה לעתיד לבוא. ישירו את השירה הזאת, שירת הים, לעתיד לבוא גם כן. אומר המהרש"א, אומר המהרש"א, שמואל, אומר המהרש"א, מה הקשר באמת, כינור של ימות המשיח, ההבדל מכינור של ימות המשיח לכינור של העולם הזה? אומר המהרש"א, ימות העולם הזה, זה שבעת ימי בראשית. המספר שבע, דיברנו על זה פעם. מה זה המספר שבע? זה הרוחניות שבתוך החומר. מה זאת אומרת? המספר 6 למשל זה חומר. קחו קובייה, יש לה 6 קצוות. למה? יש לה 4 צדדי העולם, ומעלה ומטה. צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה, מטה. זה 6. כל חומר יש לו 6. השבע זה הרוחניות שבתוך החומר. למשל השבת,
זה הרוחניות שבתוך החומר שהיא מחיה השבת את כל ששת ימי ימות המעשה. ככה מסביר המהר"ל מפראג. יפה? אומר המהרש"א, העולם הזה נברא בשבעה ימי בראשית. ולכן שבת, שמיטה, יובל, ספירת העומר, הכל שבע. אבל ימות המשיח חלוקים מהעולם הזה בדבר אחד, למה? בימות המשיח אין שיעבוד מלכויות. זהו, אנחנו קרובים בעזרת השם לימות המשיח. תחזק חזק חזק, אתה יודעת שכל המלחמות האלה, אוקראינה, רוסיה, אם ראית מלכי אומות מתגרים זה בזה, צפה לרגלו של משיח. אנחנו צריכים לדעת שמשיח בפתח, צריכים להתעורר, צריכים להתחזק. לדעת שכל המלחמות האלה זה כדי לבוא ולעורר אותנו. שנתחיל להתעורר. למה? בימות המשיח אין שיעבוד מלכויות. צריכים להתעורר, אנחנו רואים מלכויות מתגרות זה בזה. פוטין, שיעבוד, מה שרואים היום אנחנו, לא בשליטה. היום אין לנו שליטה אבסולוטית שלנו, היום אנחנו נתונים לחסדיהם של ארצות הברית. אבל לעתיד לבוא ימות המשיח לא נהיה נתונים לחסדים של אף אחד. רק אנחנו, מלך המשיח יבוא וימלוך על כל העולם כולו. וכולם ידעו את הקדוש ברוך הוא למקטנם ועד גדולם. הקטון יהיה לאלף והצעיר לגוי עצום. אני השם ביתה אחישנה. צריך לדעת שכל המלחמות האלה שאנחנו רואים היום באה לעורר אותנו. בניי, שובו. המדרש אומר שלעתיד לבוא יהיה מלחמה. יהיה מלחמה, בסוף הם הגיעו גם לירושלים. בסוף זה הגיע לירושלים. כל המלחמות האלה. ועם ישראל מפחד. ואומר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, אל תפחדו, אל תתיירו. אני השם עושה לכם מלחמות. על השם נאמר, בעל מלחמות. זורע צדקות, מצמיח ישועות. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אלחם לכם ואתם תחרישון. אל תדאגו. אבל בתנאי דבר אחד, מה? תאמינו. תאמינו באמונה שלמה בגאולה. תאמינו, תעשו דברים כדי לקרב את הגאולה. לעשות דברים. ספר הזוהר הקדוש נאמר עליו, בדי פקוד מן גלותה, שלומדים את הזוהר הקדוש. הרחנו בעניין הזה של המלחמות כדי שנבין כמה אנחנו קרובים בעזרת השם לגאולה השלמה, אם אנחנו באמת נתעורר ונבין כמה צריכים להתחזק, בעזרת השם הוא עוד נזכר בגאולה שתהיה במהרה בימינו בעזרת השם. אומר המהרש"א, לקראת סיום, בימות המשיח נוסף שמחה אחת שאין שיעבוד מלכויות. נקצר את הדברים. אומר המהר"ל מפראג, ובזה הביאור שאני רוצה לבוא ולהגיד פה לקראת סיום. אומר המהר"ל מפראג דבר יפה. למה אנחנו בעצם בחג החנוכה נעשה נס שמונה ימים? אומר לך, כי שבע דיברנו על זה שזה רוחניות שבתוך החומר. אז מה זה שמונה? שמונה זה מספר מעל המזל. שמונה זה מה שנקרא מעל הטבע. וכיוון ששמונה זה היה מעל הטבע, לכן נעשה נס מעל הטבע ודלקה מנורה שמונה ימים. ולכן השמן אותיות שמונה. ולכן נשמה אותיות שמונה. ולכן השמן, שמעתי רעיון יפה, מה הוא עושה? הוא צף למעלה. למה הוא צף למעלה? לרמז, אני לא קשור למים, אני מעל המים. עם ישראל נשאלו לשמן, אנחנו מעל המזל, אנחנו לא כפופים למזלות. אנחנו אם נרצה בכוח התפילות, נהיה מעל המזל, כמו השמן הזה שצף על פני המים. ולכן אומר הרב, עכשיו אתה תבין את סוד המספר 8. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו. יום השמיני היה לו קדושה נפלאה ונשגבה. יום הקמת המשכן. למה? כי ביום הזה אומר הכלי יקר, מה היה? הקדוש ברוך הוא התעלה מעל הכל, זה היה כבר עילוי מעל הטבע. הכהן הגדול התחיל לשמש בכמה בגדים? שמונה בגדים. נכון? נמשיך הלאה. ברית מילה מתי עושים? ביום השמיני. למה ביום השמיני? כי אחוזי הקרישה. כי הקדוש ברוך הוא אמר, זה דבר ראשון. אבל גילו שאחוזי הקרישה הגבוהים ביותר לתינוק, 110 אחוזי קרישה ביום השמיני. זה לא מעל הטבע, תגידו. זה מעל הטבע, אה? יפה מאוד. אם כל זה מעל הטבע, אז עכשיו אנחנו נבין דבר נפלא ביותר. אך, ספירת העומר זה שבע שבתות, שבעת ימי חג הסוכות, חג הפסח, שנת השמיטה, כל זה... זה הכל תחת המספר 7, רוחניות שבתוך הטבע. אבל המספר 8, ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. לא סתם יש את המספר 8. מספר 8 מלמד אותנו דבר נפלא ביותר. עכשיו נבין. דיברנו על הכינור. הכינור של העולם הזה, כמה נימים יש לו? 7. למה 7? כי עולם הזה ההנהגה היא הנהגת הטבע.
אבל לעתיד לבוא ימות המשיח, ההנהגה מה תהיה? מעל הטבע. לכן הכינור יהיה, הכינור מה יהיה? כינור של שמונה נימים. להראות לך שבימות המשיח כבר תהיה הנהגה מעל הטבע. כבר היום אנחנו מתחילים לראות כבר שהקדוש ברוך הוא לאט לאט מתחיל לעורר את הטבע, מה שנקרא בהנהגה. בהנהגה, להראות לנו אני שולט בטבע. אני שולט בטבע, אני עושה רעידות אדמה. אני עושה מפולות שלגים ומפולות צלעים ומטוס שמתרסק וכל הדברים האלה וכל מה שקורה. אני השם עושה. אני השם נשמות עשיתי. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו זה שעושה את הכל. נסיים בדברים נפלאים ככה לקראת סיום. המדרש אומר, ובזה נסיים, מבטיח. אומר המדרש, אמר רבי עקיבא, בשעה שעם ישראל אמרו, אז ישיר משה. דיברנו על הסוד של אז, מה זה אז? לפי זה נבין. אז אחד רוכב על שבע. הקדוש ברוך הוא, אחד רוכב על השבע. עכשיו אתה מבין יד? למה? השמונה זה האחד רוכב על השבע, שולט על השבע. עכשיו תראה איזה יופי. איזה חידוש נפלא שיש פה. אומר המדרש, אמר רבי עקיבא בשעה שאמרו ישראל אז ישיר, לבש הקדוש ברוך חלוק של תפארת, שהיו חקוקים עליו כל המילים אז שבתורה. והוא מונה. יש פסוק שאומר, אז תשמח בתולה, פסוק בירמיה. מה הכוונה? אז תשמח בתולה במחול לעתיד לבוא, בימות המשיח. ובחורים וזקנים יחדיו, והפכתי אבנם לססון. וניחמתי ושמחתי מגונם, במהרה בימינו בעזרת השם. יש עוד פסוק שאומר, אז ידלה כאייל פיסח, ותרון לשון אילם, אומר רש"י, עכשיו עם ישראל הם כמו אילמים, הם כמו פיסחים, אבל לעתיד לבוא בימות המשיח, מה יהיה? יהיה מצמיח ישועות, יהיה ישועות גדולות, תתעוררו מה שנקרא, תפתחו את הפה שלכם, תתחילו לדבר, אל תהיו כמו אילמים, אל תהיו עיוורים, תפקחו את העיניים, אומר הנביא. אז ידלג על פיסח, אז תיפקחנה עיני עברים, זה על אותו רעיון, אז תיפקחנה עיני עברים, אומר הנביא ישעיה, ואוזני חרשים תיפתחנה, מי שהיה עיוור ועד עכשיו לא ראה את התקרבות הגאולה, מי שהיה חרש ולא שמע לכל הנביאים, עכשיו יפתח את האוזניים שלו לשמוע. אז ידבר יהושע, שירת יהושע. מה היה בשירת יהושע? אתם יודעים מה היה בשירת יהושע? נו, מה למדנו בתנך? שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון. אומר יהושע, אני רוצה להמשיך את המלחמות. אז מה הוא עושה? הוא עוצר את השמש, הוא עוצר את הירח, כל אחד נמצא עומד, שמש בגבעון דום וירח יעמוד בעמק הילון. מה אמרנו? מה המערך הוא פתח? אז ידבר יהושע להשם. מה הכוונה? הוא אמר בשם השם ובשליחותו, אז שליטה ועל הטבע. אז נמשיך. אז ירננו הצעיה, חזק, זה גם לעתיד לבוא, חזק. אז תראי ונערת. מה זה אז תראי ונערת? אומר הנביא ישעיה, יבואו בנייך מכל צד ויראו פנייך מרוב השמחה. אני מסיים. אך, לקחת לי. אומר המדרש, כשחטו ישראל הקדוש ברוך הוא קרא אותו, שנאמר ביצה אמרתו. אבל לעתיד לבוא, עתיד הקדוש ברוך הוא להחזיר לנו את אז, שנאמר, אז אם מלא שחוק פינו ולשוננו רינה, אז יאמרו בגויים, גדיל אדוני לעשות עם אלה, גדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. אומר המלבים, שדוד המלך אומר את זה, שזה בקשה של דוד המלך, שתבוא הגאולה כמה שיותר מהר, קודם הזמן, ואז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה, אז יאמרו בגויים יגדיל השם לעשות עם אלה, יקוים בנו שובה אדוני כשביתנו כאפיקים בנגב, אז הורים בנימה ברינה יקצורו, נזכה שאז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה בגאולה הקרובה, במהרה בימינו, אמן ואמן. חזק וברוך.